ערב טוב, אני שמח לפתוח את יום העיון. אין מילה לערב עיון, חצי אחרי צהריים עיון, שעות קלות של עיון, יש יום עיון. אז אני שמח לפתוח את יום העיון הקצר שלנו בנושא אין עם מי לדבר, מבט ביקורתי על הקשר פוליטיקה תקשורת. בין ה-10 ביולי עד ה-25 ביולי התכנסו נציגים של ישראל, ארצות הברית והעם הפלסטיני בקמפ דיוויד לדיון חשוב, פסגת קמפ דיוויד, שנמשכה שבועיים אבל השאירה אחריה זעזוע כבד מאוד. הסיפור של מה שקרה שם הוא אחד מסיפורי רשומון הכי בולטים, הכי דרמטיים, הכי מרתקים שאני מכיר. בין השאר, מכיוון שבאירוע הזה, נדמה לי שלא היה אף אירוע בינלאומי אחר, שכל כך הרבה אנשים, בתקופה כל כך קצרה, כתבו כל כך הרבה דיווחים סותרים אלה מאלה. מספר הספרים, המאמרים, הרעיונות שהתפרסמו הוא ממש פנטסטי. והסיפור מתקבל בצורה שונה מכל כיוון שאתה קורא אותו, או שומע אותו, או רואה אותו, או שומע עליו. זה סיפור רשומון ממדרגה ראשונה. אבל מעבר לזה, זה גם סיפור שספין ממדרגה ראשונה. סבסוב זה המילה העברית החדשה לספין? מישהו אמר לי שהאקדמיה בחרה במילה סבסוב. זה אחד הספינים המרתקים של העשור האחרון. והספין הצליח. הסיפור, הקונספציה שהתפתחה מיד בעקבות שלון השיחות האלה ונמשכת עד היום, זה קונספציה שהרוב הגדול של הציבור בארץ וגם במקומות אחרים, ארצות הברית בוודאי, מקבל אותו. את הקונספציה הזאת הטביע בראש ובראשונה ראש הממשלה לשעבר אהוד ברק, שאמר שבקמפ דיוויד קראנו את המסכה מעל פרצופו של ערפאת, או פעם אחרת אומר, הסרנו את המסכה מעל פרצופו של הרפא, והציג את התזה שאני אפילו לא צריך להגיד אותה, כי כולם יכולים לשנן אותה בעיניים עצומות באמצע הלילה. הרפאת בא לקמפ דיוויד לא כדי לעשות שלום, בעצם הוא לא רצה בכלל להגיע להסכם, הוא הכין את עמו למלחמה, למאבק מזוין, לקראת המועד שבו לפי הסכמי אוסלו צריך היה לחתום על הסכמי הקבע, לכן הוא הכין את האינטיפאדה, הוא תכנן את האינטיפאדה, הוא כיוון אותה והוא ניהל אותה. זו התפיסה. והמשמעות של התפיסה הזאת הייתה ממש הרסנית. אם רוב הציבור הישראלי, מאז קמפ דיוויד ועד היום, תלוי באיזה נקודת זמן בוחנים את העניין ואיזה סוג של שאלה נשאלה באיזה מחקר, אבל בסך הכל, בין שני שליש ועד 90% מקבלים את הסיפור הזה. וסוברים שהפלסטינאים הם אלה שאשמים בפיצוץ קמפ דיוויד, ושהם לא מילאו את חלקם בכלל בהסכם אוסלו. אם תיקחו את השאלה של האמונה בכך שהפלסטינים מעוניינים או לא מעוניינים בשלום, אז לפני הוועידה, ב-1999, בערך שני שליש מהפלסטינים סברו, מאיתנו, מהישראלים, סברו שהפלסטינים מעוניינים בשלום. בעקבות הוועידה, זה ירד להרבה פחות מ-50%. בערך כשני שליש מהישראלים סברו שיש אפשרות ויש סיכוי לחתימת הסכם שלום עם הפלסטינים ושאכן יגיע לקיצו המאבק המזוין בין שני העמים, וכמובן שבאותו שיעור זה ירד היום כמו השאלה הקודמת שאמרתי. אבל זה לא רק העניין של האמונה או אי-האמונה בפלסטינים, אלא כמובן השינוי הפנימי בחברה הישראלית, השינוי הדרמטי, המשמעות הפוליטית העמוקה של הספין הזה, או של הקונספציה הזאת, לגבי הפוליטיקה הפנימית. אם בתחילת שנות ה-90, בערך שליש מהישראלים הגדירו את עצמם כשמאל, 36% ליתר דיוק, וכמעט שליש הגדירו את עצמם כימין, 39% ליתר דיוק, ב-2002 רק 19% הגדירו את עצמם כשמאל, וכמעט 50%, 48%, הגדירו את עצמם כימין, ואנחנו יודעים את התוצאות הפוליטיות, הבחירות, מי נהיה ראש הממשלה, מה הייתה המדיניות שלאחר מכן וכו' וכו'. כלומר, היה פה זעזוע אדיר. ואיך מסבירים את הזעזוע הזה? אז פרופסור איתמר רבינוביץ', שכתב את הספר שלו חבלי שלום,
ויצא לאור לפני שנה, בערך, קצת פחות משנה, מדבר על ארבע גישות שמנתחות את מה שקרה בקמפ דיוויד. הגישה האורתודוקסית, זו הגישה שאני קורא לה הגישה של הספין, זו התפיסה שרוב הציבור הישראלי מקבל אותה, וזו הגישה שברק בראש ובראשונה מייצג אותה, קלינטון תמך בה, ועוד קבוצה לא קטנה של אנשים חשובים. דניס רוס בספר שלו, שלמה בן עמי בספר שלו, זו הגישה המרכזית שמקובעת בלב רובנו הגדול. הגישה השנייה, הוא קורא לה הגישה הרוויזיוניסטית, שפוסלת מעיקרה את האורתודוקסיה שהוצגה לאל, כלומר בספר, מצילה את האשם העיקרי לכישלון המסע ומתן על ישראל ומדיניותה, מותחת ביקורות על ניהול המסע ומתן על ידי ארצות הברית, ומציגה את עמדת הצד הפלסטיני באור חיובי יותר. לגישה, את הגישה הזו התחיל בוב מאלי כמובן, במאמר שלו, יחד עם חוסן אגה, רוב מאלי, ואחר כך רון פונדק, ישראלים אחרים, דני רובינשטיין מציג אותה מצוין בספרון הקטן קמפ דיוויד 2000, מה באמת קרה שם, מאמר מצוין בנושא הזה, ועוד אחרים כתבו על העניין הזה, ואני מניח שנשמע בהמשך יותר באופן מפורט, אבל אני לא צריך לעשות את זה עכשיו. הגישה השלישית הייתה הגישה שרבינוביץ' קורא לה אסכולה הדטרמיניסטית, של אלה שביקרו את תהליך אוסלו מתחילתו. מי שמוביל אותה, הדמות הכי דומיננטית, זה כמובן עמוס גלעד, האלוף עמוס גלעד, אבל היו גם אנשים לא קטני משקל, כמו הנרי קיסינג'ר או נורמן פודהורץ בארצות הברית. ויש גם גישה רביעית, פחות מוגדרת, ולכן הוא קורא לה גישה אקלקטית, ששם יש קצת יותר ישראלים, יוסי ביילין, גלעד שר, מנחם קליין ורבים אחרים. אגב, אני צריך להוסיף באמת לגישה השנייה, הרוויזיוניסטית, חוברת יוצאת מן הכלל, שיצאה לאור לפני כמה שבועות, של רון פונדק, ראיתי אותו פה באולם ופה, יחד עם שאול אריאלי, שכתבו על ההיבט הטריטוריאלי במסע ומתן, וחומר מרתק ומאלף. אז אלה ארבעה גישות. לאחר מכן אפשר לציין, זה לא מוזכר בספר של רבינוביץ', תוספת מרתקת וחשובה של דניאל דור, מהחוג שלי לתקשורת באוניברסיטת תל אביב, גם הוא יושב איתנו, ואני מקווה שהוא יהיה לו מה לתרום לדיון שלנו, שכתב בנושא שיותר קרוב לנושא הדיון שלנו היום, והספר הראשון שהוא כתב זה עיתונות תחת השפעה. הוא כתב עוד ספר אחד שמתייחס לאספקט אחר, על האירועים של חומת מגן, אבל בעיתונות תחת השפעה הוא כותב כך, וזה מקרב אותנו יותר לנושא שלנו. אז אני קורא פה קטע, חצי עמוד. דיוקנה של העיתונות הישראלית, כפי שהוא עולה מתוך הספר הזה, הוא דיוקן של עיתונות תחת השפעה, לכן שם הספר. עיתונות הפועלת תחת השפעתו של הפחד, והשפעתו של הזעם, והשפעתה של השנאה, והשפעתה של הבורות, ובראש וראשונה, תחת השפעתה של מערכת התעמולה המסיבית, שהפעילו במהלך החודש כולו, וגם אחר כך ראש הממשלה אהוד ברק, ואנשי מערכת הביטחון. תחת השפעתם המשולבת של כל הגורמים האלה, סיפקה העיתונות הישראלית לקוראיה תמונה חדשותית חד-מימדית, מעוותת, מוטעת של מהלך המאורעות. תמונה שאומנם עלתה בקנה אחד עם מטרותיו התעמולתיות של אהוד ברק, וחזרה והזינה את תחושות המועקה הקולקטיביות של ציבור הקוראים. אבל שיקפה את פני הדברים במציאות רק באופן קלוש ביותר. על פי התמונה הזאת, ראש הממשלה רציונלי וקר רוח ארגן ניסוי מדעי, ובחן פעם אחת ולתמיד את נכונותו של יאסר ערפאת להגיע לשלום עם ישראל. ותוצאתו של הניסוי הזה, בהירה כשמש, נטולת ספקות, הבהירה לכולנו שאכן חששותינו הגרועים ביותר התממשו. אין לנו לעת הזאת פרטנר לשלום. הפלסטינים, וכמוהם גם ערביי ישראל, עדיין לא בשלים. מה שמעניין הוא שמאז, בשנה האחרונה יצאו לאור די הרבה פרסומים חדשים של ישראלים, והרוב הגדול של הפרסומים האלה דווקא תומך בעמדות הביקורתיות יותר, ומטיל צל או שואל שאלות, מקשה קושיות לגבי הקונספציה. ולכן השאלה שהצגנו בפנינו, תחת הכותרת של מבט ביקורתי על הקשר פוליטיקה-תקשורת, היא איך זה קרה? איך זה קרה שהתפיסה אחת השתרשה כל כך, נקלטה כל כך, נתפסה כל כך, הופצה כל כך, והתקבעה בציבור הישראלי בצורה כזאת, שהקולות האחרים נשמעים בקרב חוגים קטנים מאוד ולא מעבר לזה.
למה זה חשוב לנו? זה מובן, זה כמובן מובן. לא מספיק להסתכל על 4 שנים האחרונות, אלא הרבה, הרבה מעבר לזה. כבר סבלנו פעם אחת מקונספציה. הקונספציה שהתפתחה בעקבות 67 והובילה ל-73. ואני אסגור היום את הדיון בדבר, בקונספציה חדשה שקיימת היום, שעוד לא מדברים עליה, והיא תביא אותנו גם לנזק לא פחות גדול, אבל זה נשאיר לסוף היום. הדיון שלנו היום הוא בקונספציה הזאת שהתפתחה בעקבות הרשומון הזה. איך זה קרה? ולכן הבאנו לדיון אנשים שהיו שותפים פעילים בקונספציה. הפיצו אותה, גדי בלטנסקי, שהיה דוברו של ראש הממשלה ברק, קנו אותה, הפיצו אותה, מכרו אותה, ואחר כך גם שאלו שאלות, וזה 3 פרשנים מדיניים, עקיבא אלדר מהארץ, בן כספית ממערי ורביב דרוקר מערוץ 10, ופרופסור דניאל ברטל, שישב עם פורום של אקדמאים מירושלים ומתל אביב, שנתיים זה בערך היה, נכון? עסקו במחקר של התופעה הזאת, וייתן לנו קצת ממצאים מהרעיונות שהוא אליו וחבריו בקבוצה לגבי התופעה בכללה. הסדר יהיה כזה שכל אחד ידבר 10-12 דקות, לא יותר, נקפיד על זה, כדי שנוכל לעשות הרבה סיבובים של דיון ולא נשמע הרצאות, ואני כבר מעביר את רשות הדיבור לראשון, גדי בלטיאנסקי, בבקשה. איך שאתה רוצה? אתה רוצה לבוא לפה? בוא לכאן.